יש השואלים עלינו, איך אתם לא שומעים, אז להם טובה ממנו, הנה הצופים. של מה אתה עשית לשקפים? אתה מסתכל מה? אנו קנים הסמלים בדגל, אנו בהיין. עוד שלושה. כולם, רק חלק יהיה דביש, חלק יהיו. זה מיקרופון כמו אצלי, יש השואלים עלינו. אנו בהיין זה אנחנו הצופים שבאנו, לכבודכם אנו שרים היום, לחיי הרוח הנושבת בנו, ונאמר שלום. יש השואלים עלינו, מי אתם לא יודעים, אז להם נאמר הננו, הנה הצופים באים, מתעלמים החיוך פורח, מדוע הצופים ואוהלים, עם גיטרה ושירים לאור ירח, ידידו מילים. מה, אתה הולך להראות להם את זה? וואי, זה לא אני מחליט. שלום! יש השואלים עלינו, מי אתם כבר לא יודעים. זה גם. יש השואלים. אתה יכול לעשות למקום, זה הנושאים. לא, זה לא ככה, הם עושים, איך זה? כזה דבר, ככה, ככה, לא, ככה, נו, תביא את האנוסר. מה תביא? עולה כסף, 6,500 שקל. ככה, ואז הם משתובבים. יפה. לא הבנתי. זה הריקוד הקלאסי. אתה נגדי? כן, ככה. אמרו לי ככה, אבל... אתה יודע, אחרי שההורים אכלו ככה, הם עושים ככה. תוריד אותה קצת, תוריד. נופה! רכבת, הוא רוצה להעביר שיעור בלב? ואז משתובבים. יפה! Very nice indeed! איפה היינו? כאילו, איפה... רגע, מה, אנחנו עושים את השיר? אפשר לעשות בבית השני, נעשה קצת שיפור. הבנים ישאלו. בבית השני עושים שיפוץ. ואנחנו נענה. כמו שבמציאות. יש למישהו פיאטרון? כי אפשר להבין שכל מי שיש לו פיאטרון. בסדר, גברים שואלים, יש... יש השואלים עלינו. זה לא השיר. לא, שאלה. איצי, זה לא השיר. איצי, זה לא השיר הזה. יאללה, זה בכלל שומר. יאללה, אפשר להתחיל. לא, אבל יש לנו עוד שירים. מה עוד שירים? מה, את השתגעת? שיר אחד, יאללה, מספיק בואו. רגע, גם יובל ככה? בוודאי, איש שיבוט שלי. יאללה. להגשים חלום אחד ישן, יש צורך במיליון חולמים שלא עוצמים את עיניהם. כדי להגשים חלום. אבל מוזיקה, עכשיו אנחנו לומדים כמו מסכנים.
אני מאחורה זה שוחטים אנשים! אנחנו לא... אני מחפש איזה מיקרופון רציני. קח את הזה של הברז, קח את הזה של הברז. את הזה, זהו, תשאיר. קח את הטלפון. מה אתה רוצה? את הטלפון. הם יצחקו. תגיד, אתה לא יכול בלי מיקרופון? אני חייב, אני חולה מיקרופון. הנה, אתה לא רוצה את המשחק? רגע, יש פה בעיה גרם? הצטמצמו קצת. הצטמצמו קצת. אפשר, רגע, לא רואים? עכשיו טוב, יאללה. לא, רגע, חצי גורן כזה. רגע, אל תדאגו, אני כבר מצלם מאז שיצאתם, זה בסדר. מה זה אומר? יפה. מי אתם כבר לא יודעים, אז לכם נאמר הננו, הנה הצופים באים, אנו באים הסמלים לדגל, אנו נלחום תמיד, נתעצר למלינו כאן לרגל, כל צופים לעתיד, זה אנחנו הצופים שבאנו, לכבודכם אנו שרים היום, לכן הרוח נושבת בנו, ונאמר שלום. עלים עלינו, מי אתם כבר לא יודעים, אז להם נאמר הננו, הנה הצופים באים. עלים עלינו, מי אתם כבר לא יודעים, אז להם נאמר הננו, הנה הצופים באים. הנה הצופים באים. רגע, שנייה. עכשיו, להגשים חלום אחד ישן, יש צורך במיליון חולמים שלא עוצמים את עיניהם. כדי להגשים חלום אחד ישן, יש צורך